ברוכים הבאים לסרטון שלי. אני אוריאל ואני משחק רק פיפה ואני אלוף ישראל. מה הקבוצה הובאה לך? ברצלונה וריאל. אני משחק ליגת האלופות, אני לוקח את ברצלונה, אני הולך לנצח את סאו פיינטון. בטוח שאני אנצח אותם. ליגת האלופות. נראה לי לגביע. אתה לא חייב את הגביע? לא, זה לא הגביע. זה מלא זמן. אני ברצלונה, אמור להיות נגדנו. יש מים על הדשא ועשו לפאול. למה? למה אתם מפקיעים לי? אדום, עשו פאול על לבנדובסקי. הקבוצה השנייה קיבלו כרטיס צהוב. זה הקרוב. מאוד קשה לשחק בדצר עתיד. איזה הצלה, איזה שריד, תתן לך שריד. בוא, שרידי. איזה ביתה, מרחוק אפילו. מהצד. אתה יודע שיש להם איש קריח, אבל שקיתי לה קשה גול. אתה יודע אחד. איזה גרוע, גדלות. עכשיו הכדור אצלי. איזה מסורן. מה זה כלום? זה כל השחקנים. שתי אליו מסוים. זה הצלות. כדור ליגת האלופות. מעניין. טוב, עכשיו כדור אצל. גרוע. שתי. אם אתה רואה כזה שהכדור לאדום, זה אני. שתי אליו מסוים ואני מרחיק. איזה הצלה! ראית את ההצלה שלי? הקפטן, מי זה הקפטן שלי? כן, יואו, הקבוצה ממש מגניבה, תסתכל, שאם אני פה, אני יכול להחליף סוער. הוא גלוע, קריח, שמו אותי, לא נתקל. הנה מאחוריי. איזה גול! איזה גול! תסתכל את הגול שלי אפילו. ימו, הנה, רפיניה, תסתכל, איזה גול. תסתכל איזה גול. מה? הוא עושה עם היד עושה ככה. הוא אמור לעשות עם היד עושה ככה. הנה, אי קרח, הנה, אי קרח. חוץ. הנה, זה קרוב לקרן. איזה גול! תסתכל את הגול של פטרי. עכשיו יש 2-0. תסתכל את הגול, לצד. גם הוא עשה לצד, אבל לא עשיתי אותו. יש סיכוי לעוד גול? הנה, ראית? חטפתי. עכשיו רץ. קפצתי אבל. אחי, והרעבה אני כבר מוביל 2-0. מי הבקיע לי? פטרי. גם אני אעשה החלפה. תגיד איזה גול של פטרי. בטעות, אני לא יודע מה זה. ניצחתי, אבל בטעות יצאתי מהמשחק. ניצחתי אותו, במשחק הבא, תכתבו לי בתגובות. איזה כותרת אתם רוצים שאני אקרא בפעם הבאה. תעשו לייק, פעמון, ויאללה, ביי.